הפודקאסטים של 103 FM. עכשיו סנהדרין, שותים באחריות, עם ניר קיפניס, יאיר גת וטל חוטינר. נראה לי טולדנו פה הגביר לי את ה... תשמע, זה משהו, חברים, חברים, תנו לי לקבל בבקשה את המאזינים שלנו. יש מאזינים? יש, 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 כל השלושה פה, תראה מה זה. מה אתה אומר? שלום לכם ותודה שהצטרפתם אלינו לעוד פרק על הבר הפתוח שלנו כאן ב-103, הפאב של סנהדרין. תכף נמזוג לכם וגם לעצמנו משהו כדי להירגע, כדי להתקרר מהטמפרטורות העולות. משבוע שהתחיל במתקפת מעופפים מכיוון איראן, ומכל הדאגות שנשתפות מהלב ומהראש ברגע שגומעים את השלוק הראשון של הדרינק. הברמנים שלנו הערב, כי בכל תוכנית, הם טל חוטינר, יאיר גת, אני ניר קיפניס, ומביטה עלינו בדאגה אימהית, למרות שהיא צעירה דייה כדי להיות ביתנו, מיכל קדוש. גם אנחנו אינפנטילים. שמפיקה את השעה הזאת, ולצידנו באולפן על הביצוע הטכני סתיו קורנס. חברים, ספרו לי קצת, איך עבר עליכם השבוע? שמע, אני חושב, לפני שיאיר ייכנס עם הפינה האהובה על כולנו. כן. אנחנו בעצם טיילנו ממש אחרי ההקלטה של התוכנית הקודמת, ביקב מקסים, במקום ש... בקצה הפחות מוכר של עמק חפר. שהוא סוג של פריז של המזרח התיכון. גן יושיה נקרא המקום. כן, משהו כזה. כן, כן. גן יושיה, זה מושב. ליד מבצר קקון. כן, ליד למדנו שיש גם מבצר קקון. כן. מה אתה אומר? כן, כן. ומה קורה במבצר? אנשי מוטי קקון, בהפועל פתח תקווה, שאתה בטח זוכר. הייט, כן. הייט, כי הוא היה כמו בוטרגניו. אמיליו בוטרגניו. כן, אנחנו נגיד עוד שמות של שחקני כדורגל עד שני שובר. כדור ספורט. אני בינתיים אעשה את עצמי שאני מבין. כן, והגענו לגן יושיה, כאמור, ליקב הליגוטה, שהוא יקב משפחתי של משפחה שנקראת פנטי? פנטי או פנטי או משהו כזה? פנטי. פנטי? כן, כמו פן, יופי. פנטי. פגשנו את דור, שהוא כבר דור... דור שני. דור שני לעשיית יין ביקב, אבל דור שלישי או אפילו יותר לחבר'ה שיצרו יין עוד ברומניה. משם גם אנחנו מזהים את הזן הזה כזן צרפתי, את האליגוטה, אבל לפחות לדבריו, זה זן שגדל גם ברומניה. כי אני ישר שאלתי אותו, למה לקחתם את האח הפחות מוצלח מבורגון? אתה לא יכול לקרוא ליקב יקב שרדונה. למרות שיש יצרן אחד שקורא לעצמו דומיין דה שרדונה. דומיין דה שרדונה. שיש לו אחלה פטי שבלי, אם אנחנו כבר... זה היה פעם בחיפה, קראו לו ריזלינג. אז הם ייצרו... אמרלד ריזלינג. אז הם ייצרו יין עוד ברומניה, והמשפחה עלתה לארץ, התפרנסה מחקלאות, ובאיזשהו שלב אבא שלו התחיל לעשות יין. אבא שלו צביקה. צביקה. והוא המשיך אחריו, והוא עושה יופי של יין, אשכולות שלמים, תביעת יד של ינן שמאפיינת את כל העשייה היננית ביקב. יקב קטן, יש לו בסך הכל כמה? 10 חביות? בקבוק בשנה, כן, משהו, יקב קטנטן, באמת יקב בוטיקי. אבל אנחנו טעמנו את כל הליין, גם של הלבנים וגם של האדומים. קודם כל, סוביניון בלאן מגניב מאוד, בעץ ישן, צציסה בעץ ישן. 8 חודשים בעץ. מאיפה הענבים? הוא גדל שם? אז הענבים, יש להם איזה חלקה ניסיונית שהם התחילו לגדל בעצמם, אבל בעיקרון מה שהוא עשה זה הצליח לאתר כל מיני חלקות בגליל העליון וברמת הגולן וכל מיני ששייכות לכל מיני מושבניקים שכבר התעייפו מלאבד את הכרם שלהם. הוא אומר להם, חבר'ה, בואו, אני אציל לכם, אני אשמור לכם על החלקה, אתם תיתנו לי את הפרי. מגיע עם חבורה של תאילנדים, משתלט על הכרם, זה עושה מה שעושה, והתוצאות, אני חייב להגיד, מפתיעות, ומעבר לזה שהוא איש שיחה נעים. חוץ מזה שלא שומעים מה הוא אומר. כן, הוא מדבר בשקט, דיבור רך כזה, אני אגלה למאזינים שרצינו להעלות אותו אפילו לשידור פה, והוא לא...
הוא סרבן רעיונות. עזב אותי באמא שלך. כן, קיבלנו תשובה של... בגדול, הספיק לו מכם הביקור הזה. הוא לא רוצה לדבר איתכם יותר. תבואו עם יאיר, נעשה גם ארוחה. זה מה שהוא אמר במקום. אשכרה. כן, אמר. אוקיי. דרך אגב, מה שיפה באדומים, שחלק מהם הם דברים שאתה פחות רואה בארץ, דווקא הם יקבים קטנים, שהכי קל להם לשים את היד על קרמים, בוא נגיד, זנים שאתה רואה בכל מקום, אם זה קברנה, אומר לו, סירה, הוא עושה גם וגם, אבל יש לו ברברה מצוינת, יש לו... סנג'ווזה, ממש כיף. גם, אשכולות שלמים כמובן. הכל העשייה באשכולות שלמים? בקבוק, כמעט הכל. כמעט הכל, אבל. בקבוק אפילו לא ממותג, זאת אומרת, אין עליו תווית, הוא כותב עליו בטוש כזה. סנג'ווזה, שהכי רחוק בעולם מקיאנטי, למרות שזה יין סנג'ווזה זני, ופשוט אני התפעלתי כל כך, לקחתי ישר שני בקבוקים, כבר שניהם שייכים להיסטוריה. וואו, לא השארת משהו קטן, אני יש לי אחד בזה. מה שכן, שמן זית מצוין שהם עושים במקום, ובכלל, חצר של משק שפתוחה בשבת או בשישי שבת, שבת בטוח, כי זה, היין לא כשר, אבל אתה יודע, עוד פעם זה... ואחלה... מקום לבוא לבלם, הם מוכרים במקום, שם מוכרים במקום. כן, מושב שהתגלה גם כמעצמה קולינרית קטנה, המעצמה הקולינרית הכי טובה שאתם לא מכירים. יש שם גם יצרן של גבינות לא רעות בכלל, בדרך נחלחנו על הגבינות הישראליות, אמרנו שכולם אותו טעם, כי כולם מנסים, אנחנו עם העמק, אנחנו כולנו גם גם גבנים שלמדו, כן, אז בקיצור, אחלה גבינות שאני לא יודע את המיתוג שלהן, אבל זה, וגם השוס זה הגבניות, כן, ירקניה אורגנית כזאת. אתה נכנס, אין כלום, זה מין איזה כמו... כמו חממה קטנה, אבל ממוזגת. בין צריך לחממה. יש קופסה של מזומן, יש מחירים, תשאיר ודווי. אז עשיתם יום שדה, אז אתה אומר בגדול, אם אני רוצה להשיג את היין הזה... תקשיב, לב השור, עגבניות לב השור, כאלה, אתה מביא כאילו... אני לקחתי גם עגבניות שרי וגם מלפפונים וגם קישויים כאלה מפוספסים. כן. יש אפילו קורנישונים. בקיצור, הביקור שלכם גם מבחינה כלכלית יירשם בימי המושב כאחד המוצלחים. טעם גן עדן. זה לא המושב הראשון, מה שנקרא. אני יכול להגיד עוד דבר אחד בקשר ליקב. בדרך כלל יש את אלמנט היותר טעים ביקב. זאת אומרת, אתה מגיע ליקב, אתה נורא אוהב את העשייה שלהם, אתה נורא אוהב להיות שם, נורא טעים לך, אתה מגיע הביתה, אי אפשר לשתות את זה. או 40% פחות, בוא נגיד ככה. זה עבר את מבחן הוואו, וגם בבית זה היה טעים. גם בבית זה היה טעים, וסחתן על דור ועל יקב ועל יגוטה. אני איזה יומיים אחר כך, על הבוקר, הגעתי למזקקה. זה משהו שהתחיל כשהיינו ביקב. הגעתי למזקקה, ופשוט התקשרו אליי מכאן, 11, ואמרו, תקשיב, מדבר את זאת וזאת, ותשמע, חנן יובל זוכה בפרס ישראל. אמרתי, אוקיי, הסתכלתי לראות אם מישהו עובד עליי, וסבבה, כאילו, אחלה, חנן יובל, אבל מה לי ולפרס ישראל? מה אתה אמור לעשות עם כל הידע הזה? אז אמרו, תשמע, מסתבר שהוא מאוד אוהב וויסקי, ושממש לפני המלחמה, המשפחה שלו קנתה לו בקבוק שלכם, של מילקנני, וחשבנו לבוא לצלם, אמרתי, יאללה, בכיף, תבוא. 9:30 הבוקר, אמרתם, תעזבו, זה לא אני כנראה ב9:30 הבוקר, והוא הגיע יחד עם רוני סומק, שהוא גם... מה אתה אומר שהוא שקר ידוע? שהוא גם עשה איתנו אז ליקר שקראו לו רוץ, הוא בחר את אחד מהתבלינים, והוא איש מקסים, והוא היה נורא גאה לחזור ולהיות שם עוד פעם, ושמע, סופו של דבר, שני אנשים בוגרים, שמגיע להם את כל הקרדיט בעולם, מה שהם עשו, ושתו וויסקי על הבוקר, ואני חושב שככה היינו מוכנים לסוף השבוע עם האיראנים. כן, אז חברים, היינו בעמק חפר, ובעמק חפר נשאר, אבל בצד היותר מואר ומוכר שלו, לשם שינוי, עם יקב שאנחנו נורא אוהבים, ועם ינן שאנחנו עוד יותר אוהבים, נגיד שלום לאסף פז, בעלים וינן של יקב ויטקין. שלום, שלום. מה קורה? כמעט חג שמח. כמעט חג שמח. מותר להגיד את זה בימים. או כמו שאומרת הפינה של יאיר, שאנחנו נעבור אליה אחרי השיחה איתך, פסע מפסח. פסע, כפסע. כן, בדיוק, אנחנו ממש שם. מה קורה? בסדר,
זהו, אני כבר לא יודע מה להגיד, בהתחשב במצב, או... כן, שמע. הבסדר זה המצוין החדש. המצב פנטסטי, כידוע לכולם, אבל אתה יודע, אנחנו מציעים לאנשים לשתות קצת, כדי לפחות להתבאס ממנו כמה שפחות. להקל. ספר לנו מה קורה ביקב ויטקין לקראת החג. אז קודם כל, במרכז המבקרים שלנו, אנשים, אתה יודע שהרבה פעמים, ברוב הפעמים מישהו מבחוץ מגדיר אותך. לפחות איך שאתה מגדיר אותך, זה... תמיד. והעיקר שזה לא אני. בדיוק. רצוי. בקיצור, אז אנשים מגדירים אותנו כאסקפיזם המושלם. הם מגיעים ליקב, מתיישבים, אני ממליץ להם לסגור את הטלפון גם, או לשים אותו על שקט בצד. מזמינים קצת אוכל, מזמינים טימות יין ובקבוק בתוך שמפניירה, נהנים עכשיו הקרם מלבלב, זה אחת התקופות הכי יפות שלו. ואם אתה שותה מספיק, אתה אפילו רואה צבים. אם אתה יכול אפילו לדמיין את הצבים המורפפים. כן. הצבים הרכים. קודם כל, זה תקופה מהממת להיות ביקב. יש גם את ההרגשה שאתה קצת לפני החג, שמותר קצת לשחרר ולבוא... כן, גם איזה גביר כיפי, לא חם מדי, לא קר מדי, כן. שנייה לפני. בדיוק, ואנחנו, שלא כמו הרבה אחרים, בכל המועד החלטנו לסגור את מרכז המבקרים. בכל המועד זה יומיים בגדול, נכון? מה? בכל המועד זה יומיים, שלושה. בדיוק, יומיים, שלושה, משהו כזה, זה לא, זה שבוע עגול, ויונתן גפן, עליו השלום, אמר לפני כמה עשורים, שבכל המועד ובשבתות גשר הסבים הופך לגשר עצבים. ולכן אנחנו מעדיפים לסגור ולהיות בבית. לא, גם כמה פעמים ביום אתה יכול לנקות את השירותים של מרכז המבקרים ולרוקד את הפחים. אני לא רציתי אפילו להיכנס לעסק המסריח הזה, אבל גם, כן, כולנו היינו שם. וחוץ ממרכז המבקרים שאנחנו מכירים ואוהבים, ומה קורה ביקב? הרבה זמן לא דיברנו. נכון, נכון. אז רק מילה קטנה על הקרמים, שאנחנו בשנה מאוד מוזרה, שפעם ראשונה שאתה עולה לקרמים לראות שהכל בסדר, אתה צריך לעלות עם שכפ"ץ ולשים את הרדיו על... הגל השקט. הגל השקט, לראות שאין איזה הפגזה או משהו, שאתה לא חוטף איזה נונטט בקרמים, כי כמובן כמו בקרבים זה לאורך הגבולות. ועכשיו אנחנו בהרבה עשייה של מארזי יין לחג, ואני אומר את זה בהקשר של א', יש התגייסות מהממת בעם ישראל כן לקנות מוצרים מקומיים וכן להשקיע ביין ישראלי. כמו שמישהו אמר לי, הדרך הכי קלה וטובה לתמוך בישראל זה לשתות יין ישראלי, וכל מארז יין שאנחנו מוכרים אנחנו מקדישים תרומה לארגון מאוד מאוד חשוב שקוראים לו רוח נשית. זה ארגון ש תומך ותורם לנשים במצבי מצוקה, באלימות כלכלית, שצריכות את העזרה הזאת. ומכל מארז, אמנם מהיקב, כמו שאומרים, השירים לא נהיה, וזה לא עסק שהוא מאוד מאוד רווחי, אבל הנתינה הזאת ממלאת אותנו, ואנחנו מכל מארז נותנים תרומה, וגם שמים במארז גלויה של התרומה הזאת, שגם המודעות לתרומה תהיה בחזית. אז זה משהו שאנחנו מאוד מאוד עסוקים בו כרגע, מעבר לכמה עינות חדשים שיש לנו ומפתיעים שאפשר להשיג אותם בעיקר במרכז המבקרים. כמו מה? כמו זן שאנחנו מאוד מאוד אוהבים, והוא תמיד היה נכנס לנו לבלנד של מסע ישראלי לבן, שזה שנין, או כמו שקוראים לו באמריקה שנין בלאן. כן. או כמו שהצרפתים קוראים לו שינה. אז אנחנו קוראים לו שנין לבן. שנין לבן, שנין לבן זני. כן, או כמו שאני אוהב לקרוא לו שנין לבן מתודה לאנציאן. והמתודה לאנציאן... אוקיי, זה תשלח לנו את זה אחר כך בפאקס. אין בעיה, בדיוק. אני אשלח לכם את זה. נעלה את זה לסושל. בדיוק. ובכיף, זה מתודה לאנציאן, כי זה מה שנקרא בשיטה עתיקה. זאת אומרת, זה יין ש... מה זה, על הגרגירים, על הקרמי, על הזה? מה זה לאנציאן? קצת על הקליפות. על הקליפות. הטמפרטורה, טיסה גבוהה בחביות, בלי בקרה בכל שנייה ובכל שלב. יותר יין ש...
אני קורא ליין הזה, זה המקבילה לילד השלישי, אם אתם יודעים על מה אני מדבר. היין הזה עושה את עצמו, זה מה שאתה אומר. היין הזה עושה את עצמו, הוא מחליף לעצמו. מבין היושבים באולפן, רק אני היחידי שיודע על מה אתה מדבר, כי שני עמיתי נעצרו אחרי שני צאצאים. אתה יודע. אז מה הסיפור עם המטבע? אתה ראשון, אתה לוקח לבית חולים, אתה שני, אני מחכה לזה, והשלישי, אתה מוריד לו את זה מה... אני בכלל לא פורק, כמו שאני. זה לא, איך אני אעשה עוד אחד? בדיוק. אז זה היין השלישי, ואנחנו מחזירים יין שאנשים שנים חיפשו אותו פעם, עשינו לפני כמה שנים כמה פצירים של מסע ישראלי אדום, מהדורה מיוחדת. כמו שאנחנו נקרא לו התווית השחורה. בלק לייבל. זה פשוט איזשהו מסע ישראלי משודרג, שבמקום להתבסס על קריניאן, מתבסס על זנים אחרים. כמו מרסלן וארגמן, וזה נותן לו איזה טוויסט ממש מטורף. מסע אחר, מה שנקרא. מסע אחר לגמרי, מסע שחור. מסע שחור, זה כן, זה מציאותי ועכשווי. כן, זה כן, לא רוצה פשוט שנהיה יותר מדי מקיאוולים כאן. אבל זה גם הולך לצאת, ובכלל, תמיד שווה לבוא אלינו. יפה. יש הרבה מאוד עיינות שקשה להשיג בכל מיני מקומות אחרים, וכאן... זה המקום לשתות, ואנחנו גם אוהבים לפגוש את הקהל. אז מי שמספיק בימים הספורים שנותרו עד חג הפסח, יעשה לעצמו טובה גדולה, ויקח הפסקה קטנה מהמצב, אם יבוא ליקב וידקין, ליד גשר הצבים המפורסם, בנחל אלכסנדר, ואם... אם לא, אז פשוט תתרחקו מגשר הצבים בכל הסבור הזה. אם לא, תזמינו יין באונליין, ואנחנו נביא לכם אותו הביתה, ולא תצטרכו לעמוד בפקקים. תעשה לי טובה, רק שאבא שלך לא יעלה את המדרגות. הוא כבר פחות. סליחה, לא אבא שלך, אמא שלך, אבא שלך, נכון, סורי. אבל תמיד היה, הוא היה שולח לי את אבא שלו עם המדרגות. הוא היה שולח לי את אבא שלו עם המדרגות, חיליק בקומה חמישית בערך, זה האונליין של אסף, סורי אסף. עכשיו אני מבין למה אבא שלי כל כך אהב את אשתו של חיליק, כי תמיד היא הייתה הורדת לאוטו. בואי שתגיד ככה, בתקופת החומוס חיליק החזיר את המדרגות האלה. וואי. תקופת החומוס האלו הם טובים, אנחנו כולנו משכנעים אותו לחזור לתקופת החומוס. יפה, כל דבר יהיה יותר טוב מעכשיו. מה שנקרא אבו גורפינקל. אבו גורפינקל. יפה מאוד, אסף פז ינן ובעלים של יקב וידקין, תודה רבה לך על השיחה הזאת, ושיהיה חג שמח למרות הכל. תודה, ביי. אני מבטיח אתכם לבוא לעקב לשתות מיין, אני מבטיח גם בירה. באמת שמת לבוא לטום את השנים. כן. יאללה, אנחנו בדרך. סקרן. מדע כיפק. טוב, מי שלא בא איתנו, לעמק חפר, עברי זמתי הוא לעמק חפר. לא שלא הצענו לה. כן, הצענו. כן, הפסידו בגדול, קודם כל. וחברתנו היקרה, שמיד נשאל אותה בפולנית, כמובן, מה כבר היה לה יותר חשוב לעשות, מלבד לנסוע איתנו לעמק חפר. שלום לעיתונאית מעריב, טליה לוין. שלום חמודים, אני בניגוד אליכם צריכה גם להתפרנס לפעמים, אז אני, כדי שנחזיק את כל הסיפור הזה שקוראים לזה, אנחנו חיים מתרומות. אין מה לעשות. מלכר. אני כמלכר, אני הייתי צריכה לעבוד. מה שלומכם? האמת שאני לא... כל השיחה הזאת הייתה בספק, אני לא יודעת אם אנחנו נגיע ליום הזה, ואני שמחה שהגענו. מה, על איזה מישור לא ידענו בגלל המצב? מה, זה האיקרה של קיפניס? זה, בוא נע, מתקפה איראנית זה יאיר עולה על הגג, תופס אותם בידיים. לגמרי. שמעו, אני עברתי על חוק מספר אחד בהרגלי השתייה שלי השבוע, בגלל חמינאי, וחוק אמר שאני לא פותחת בקבוק יין לבד בבית. זאת אומרת, אני, זה חלק מהשתייה באחריות שלי, אני לא שותה לבד יין בבית. אלא אם כן זה שארית של בקבוק שהוא כבר פתוח, או בירה, או ממש משהו בקטנה. מה שנקרא אותיות הקטנות. אותיות הקטנות. ואז בשעה 12:45 אני מקבלת הודעה מהעורכת שלנו מיכל, עם תמונה של בקבוק שכותבת לי, זה הזמן לפתוח בקבוק. ואז אני אומרת, אוקיי, אחרי שאני כבר 4 שעות מול הטלוויזיה, באמת, בידעתי שהלילה זה הולך להיות מלחמת הכוכבים, אני כאילו, לא, אין מצב שאני הולך לישון. תקלתי על הבקבוק. ואת גם יש לך מזל הרי עם הדברים האלה. אם חמאס פגעו, זה קל הקטן עליהם, לא רגבית. הרי אני, אם יש משהו שלמדתי מחצי שנה האחרונה, למדתי שני דברים. אחד,
לא לשמור בקבוקי יין בכלל. זאת אומרת, יש משהו טוב? אל תשמרי, למה לשמור? למה לתת את זה חכך לשכנים? לחיות את הרגע. ולמס רכוש שמפנים את ה... לא, פשוט לחיות את הרגע, ודבר שני זה לא לדחות דברים למחר. ואחרי שמיכל שלחה לי בקבוק, ואז כאילו אמרתי, יופי, אני לא שותה לבד, אני שותה בעצם איתה. זה בעצם וירטואלי. חברה טלפונית. תקשיבו, אני קיבלתי לפני שבוע מיקב הים האדום, בקבוק שהם ממש בקבקו, עוד אין לו תווית של שירז 2019, כאילו מהכרם שהוא מגדל שם. יקב הים האדום, בואו נעשה סדר, זה יקב שנמצא באלת, לא? כן, זה טיפה איפה שהמלח שם, זה לא קשור למפשלת הים האדום שנמצאת באזור התעשייה שם. לא, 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 לא. כן, אוקיי. יותר קרוב לחוטים. וקיבלתי באמת מחבר אלעתי, קיבלתי ממש בקבוק בשליחות מהיקב, ישר, הוא עוד לא בוקבק, עוד לא כלום, אבל אמרתי, טוב, אני אשמור אותו, כי הוא רק בוקבק עכשיו, וזה מתי לאירוע מיוחד, ואז אמרתי, את מי עזבי אירוע מיוחד, את לא יודעת מה יהיה מחר. פשוט פתחתי את הבקבוק הזה, שהחזיק אותי באמת עד שש בבוקר עירה, בטוב, ואמרתי, וכמובן שתבינו, כאילו, אלא, את מי שלא חווה המתקפה של טילי עליו, לא יודע, אני הייתי עם נעליים ומוצ'ילה בדלת, כאילו ברמה כזאת. אבל גם פותחן וגם עוד בקבוק שהיה לי בטיפ. כמובן, אמרתי במידה וצריך. וזהו, ואז נרדמתי ככה, שתיתי לבד, וזה היה בסדר, זה היה אחלה. נהניתי מהבקבוק, קצת הצטערתי אחר כך למחרת, כשראיתי שהחיים חזרו, שלא חיכיתי איתו עוד קצת. אבל הכי מצחיק, כשנרדמתי בשש, ופתאום אני... בסביבות 9, מקבל טלפון, רץ על הדלת, לא, בן אדם אלום דופק לי בדלת, ומסתבר שזה השליח של ממשלת אלכסנדר, באו עם רביעה של בירות בדיוק במערת שלהם, ליום עצמאות על הבוקר. ליום עצמאות לפני פסח, כן. גם כן עצמאות. זה היה כל כך מצחיק, כי אני פשוט לא ידעתי מה קרה בלילה, הלכתי לישון כזה בלי להבין מה קורה, אני גם, אני... עד היום אנחנו לא מבינים מה קרה בלילה. אני הפסקתי לעקוב אחרי העונה הזאת, אני חייב להגיד לכם, זה גדול על העונה הקודמת, עוד עקבתי בזה. אז אני... יותר מדי דמויות, העלילה מסובכת לי, לא בשבילי, באמת. אני אכניס אתכם מאחורי הקלעים של ביקורת הטלוויזיה בוואלה. הייתי צריך לכתוב על תוכניות מוצאי השבת. אז כבר ישבתי וכתבתי משהו על פגושת העיתון של בן כספית ועמית סגל. ואז התברר שזה יהיה רלוונטי בבוקר כשלג דאשתקד. אז ישבתי לראות עד שעה זה, באיזשהו שלב זה נהיה הזוי, כי תזמנו את זמני ההגעה של הטילים לפי הסוגים שלהם. אבל אתם יודעים הכי מצחיק... זה יגיע לארץ בערך בשעה 2, זה יקרה את האטמוספירה ב-3. אבל אתם יודעים הכי מצחיק שההתראות התחילו בדרום, אז זה פתאום היה הר המסע, יער יתיר, ואני כזה יין, מה? פתאום הר הברכה התחינה. ואז הלכתי לישון... קיצור, זה עשה אותך צמאה ורעבה. בסביבות 2 בלילה התקשרה הבת שבצבא אי שם בדרום, לא נאמר איפה, להגיד שהיא בסדר. אז הבנתי שהייתה התקפת טילים על דרום הארץ. הלכתי לישון עם אנשים לחוצים, והתעוררתי בבוקר עם אנשים שמקטרים שאין לי לילדים מסגרות. כן, המהפך הזה היה מהיר מאוד. יש המלצת יין לקינוח? יש לי המלצה, כן, אפילו ליין. אני אשתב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 שת
אני נשארתי באדום, ולהמליץ על לירעון של הרגליל אסירה, גיליתי שהייתי צריכה ממש תותח כבד, וזה היה יין נהדר, מחירו 129 שקלים, אמנם טיפה יותר ממה שאני ממליצה כאן, אבל הוא ממש שווה כל שקל, אז זאת ההמלצה שלי, אפילו לקראת החג. לירעון סירה. כן, סדרת הדגל של... כן, סדרת הדגל של יקב הרגליל, שפעם הייתה, קראו לה סדרה של עיתונאי היין. כי כולם גילו את עירון ונורא אהבו במקביל להתפתחות עיתונות היין המודרנית בישראל, נקרא לזה ככה, בשנות ה-90, כולם התלהבו וגילו ואהבו, וזה בוא היה... בוא נגיד שגם היקב הזה בקושי מתפקד, הוא יושב בקיבוץ עירון, כן. בקיבוץ עירון, כן, על הגדר, כן. אני יודע שהם חזרו לעבוד ביקב למטה, אבל לא ממש, בקרמים הרבה יותר קשה להתקרב. קרמים בעייתיים, היקב בעייתי, אי אפשר להגיע, אי אפשר לחזור, אגב עירון היה יין של...
כן, הוא גבי סדן, שהיה העינן הראשון בעצם של היקב. היום מזוהה עם היקב הבוטיק שלו, שנקרא קרם שבו. כן. והוא היה, קודם כל הוא היה בלנד, שבתקופה ההיא לעשות בלנד זה היה... בתור פיק. דבר שלא עושים, זאת אומרת, כולם דיברו על איך העינות שלהם, היה את זה, נכון, היה גם ברמת הגולן, היה את קצרין, שהיה איזה סוג של בלנד, אבל... עולם היין הישראלי דיבר על עינות זניים. אמרו אז ככה, יש לך קברנט טוב, תעשה קברנט, מר לא טוב, תעשה מר לא, אם הם פחות טובים, תערבב. זה בעצם הייתה התפיסה, אז הוא שבר שם את כל ה... זה היה יקב שהיין הראשון הגדול שלו, היה בלנד. צריך ליצור שלם שגדול מסך על הקו. שאגב, יש להם עינות נהדרים, כבר זה. יצא לנו כמה פעמים לעשות טעימות אורך של העירון הזה, והוא נהדר, הוא מתפתח עם השנים, והוא שומר על האנרגיה שלו. מקסים, ופה יש חזרה לזני. באיזשהו שלב הסדרה התרחבה לאזורים זניים, זאת אומרת הסדרה עצמה בתור סדרה שאנשים אוהבים הוסיפו לה עוד עינות. כן, יש להם רוזה טוב של גרנש ברברה לסדרה מצוין, גם מה שנקרא קולקציה חדשה. בסדר, טוב, יאללה, אז עירון. אז אירון, אירון סירה, 129 שקלים. בטח אפשר בפחות, לפני החג. יכול להיות, כן. חברתנו היקרה, טליה לוין, עיתונאית מעריב, תודה רבה לך. בפעם הבאה שאומרים לך לבוא, תבואי. ובדיוק פעם הבאה תבואי איתנו, ותשמרי על עצמך שם בחוץ. יאללה, ביי. אנחנו עוד מעט נעבור למשוחח השלישי שלנו. רגע, אבל מה עשינו אתמול? אבל בדיוק, בואו נדבר קצת על מה שעשינו אתמול. אנחנו בעצם קיפניס בא עם איזה רעיון לפני איזה כמה חודשים, או לצערי זה כבר כמה חודשים. כן. אמרנו, מה עוטף צריך מאיתנו? אנחנו הרי כלום ניקים ולא יודעים באמת לעשות מהתחלה עד הסוף שום דבר, אבל אמרנו, אוקיי, מה שאנחנו טובים בזה זה לשתות, או לעזור לאנשים לשתות כמו שצריך. ואיך קיפ אמר לי, הקיבוץ ניקים, מה הבן אדם צריך ברגע שהוא חוזר לשגרה? לשתות משהו קטן. כן, תראה, כי גם אמרנו, יש דברים שהמדינה תדאג להם, או לפחות חשבנו אז שהמדינה תדאג להם, היינו נאיבים. אמרנו, בתי ספר יבנו מחדש, ומבני ציבור אחרים יבנו מחדש, ואת הבתים שנהרסו יבנו בסוף מחדש, ואת הביטחון כנראה ישיבו עוד פעם. זה היה בימים הראשונים של המלחמה, היינו עוד מאוד אופטימיים לגבי היכולות שלה, של ממשלת ישראל באשר היא לסדר את המצב. ואנחנו כולנו, שנקרא, מתפללים כל יום שהדברים האלה יקרו. כן, כן. ואמרנו, אבל טפאבים, אף אחד לא ישקם זה, ואנחנו בתפיסה שלנו, יש פה גם איזה, סליחה על המילה המפוצצת, אבל יש פה גם איזה פילוסופיה, שאני חושב ששלושתנו חולקים אותה, שפאב כשמו כן הוא, מהמילה פאבליק, הוא יותר משהו מקום שאנשים באים אליו כדי לשתות, זה מקום שזה מוסד ציבורי. בעצם בקיבוץ הוא נורמלי, יש שניים כאלה, יש פאבליק האוס, הפאב, ויש את בית העם. זה אותו דבר. אז זה מקום שאתה בא לפגוש את החברים שלך, שלא בענייני עבודה, שלא באספת קיבוץ, שלא בזה... חשוב להגיד, אפרופו, אנחנו אומרים כל הזמן קיבוץ, קיבוץ, אבל... לא רק. אבל זה לא רק, זה יהיה עוד יישובים אחרים שנפגעו בעוטף. ערים, היו... כן, כן, היו זה. ואז החלטנו, פנינו לחברה המרכזית למשקאות בישראל, הידועה בשמה CBC ומוכרת לציבור הרחב בשם עמותה קוקה קולה, שיש להם חטיבת בירה של קרסברג, טובוג ועוד כל מיני מותגים, גינס, שגם היא חלקם מיוצר בדרום, חלקם מיוצר מטר מזיקים, למעשה הכל חוץ מוויינשטפן וגינס, הכל מיוצר באזור התעשייה באשקלון, כן. אוקיי, מדובר במבשלה דרומית, עם כל הכבוד. כן, מבשלה שיושבת על מאגר מים ליד זיקים וחטפה גם. הם בחרו להירתם לסיפור הזה דרך מותג שקמה שלהם. שאני חייב להגיד שזאת בחירה מצוינת בעיניי, כן, כי זאת בירת קראפט, למי שלא יודע שנמצאת בתוך... בגילנו כבר זה יכול להיות גם משהו אחר, שקמה. נמצאת בתוך קרסברג, שזה היה משעשע, כי כשהיינו בקרסברג בדנמרק, ראינו שיש להם בירת בוטיק שמיוצרת בתוך הג'ייקובסן, נדמה לי, כן. בוודאי, יעקובסון, שגם הוא היה בקיבוץ, אבל בצפון, לא בעוטף, באשדות יעקב. ברור, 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 באשדות יעקב. בכלל, כל קופנהגן, יש לה הריב הכי גדול בקופנהגן, זה כאלה שהיו באשדות. איחוד ומאוחד. אשדות יעקב איחוד, יעקב מאוחד. זה לא יאמן, כל בן אדם שני היה מתנדב בקיבוץ. אז על אותו עיקרון הקימו את בירת שקמה, ומה שיפה בה זה שהיא באמת
מה שנקרא מפלרטטת עם עברה של ארץ ישראל המקראית, שכידוע לנו הייתה גשר בין שתי אימפריות הבירה של אותה תקופה, מצרים ומסופוטמיה, האזור עיראק של היום או איראן, הם ששולחים אלינו טילים. כן, ודרך זה הם התגייסו לעזרה ליישובי העוטף. עכשיו חשוב להגיד שהפרויקט עשה רק צעד קטנטן, צעד תימני, פסע מניצחון מוחלט. בוא נחזור לשקמה השני, הוא בחיתוליו. כן, כן, ממש, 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 בחיתוליו, זאת אומרת, אפילו עוד לא דיברנו עם כל היישובים כדי לאפיין את הצרכים שלהם. חלק גדול מהיישובים עוד ייקח זמן עד שהם יחזרו. כולם מפונים, כולם, כמעט כולם מפונים, כמעט כולם עוד לא... עוד לא יודעים גם איך להתחיל להתמודד עם המציאות החדשה, אז זה יקרה לדעתי בהדרגה ברגע שהם ישובו לבתיהם, מי שישוב כמובן. והשבוע יצא לנו להיות בקיבוץ בערי, לפגוש חבר יקר שמוכר לכל עם ישראל, שנכנס גם לכל סלון דרך הטלוויזיה וגם ללבבות, איש יקר בשם חיים ילין, ו... שקנו איתו בעצם כוסית לחיים שנייה בדיוק, ושקנו יש מקלט ששימש כמין איזה מועדון להופעות בקיבוץ בערי, שנמצא מול הפאב הקבוע שלהם, הפאב הרגיל. כן, ובגלל שבבארי, יישוב של 1250 לפני השבעה באוקטובר, יש היום בערך כ-120 אנשים שנמצאים שם. חלקם שומרים על הענפים החיוניים במשק בחיים, וחלקם מתנדבים של איזה גרעין נחל כלשהו, וכיתת כוננות, וכל מה שצריך. אז יש להם פאב זמני באותו מקלט, ויצא לנו להיות שם עם אופר חבקין, סומלי הבירה של החברה המרכזית, הבאנו הרבה בירות שקמה הרבה מכל שקמות. מיני סוגים. הרבה שקמות. ישבנו והם עשו אחר כך וויסקי. ערב, כן, גם קצת וויסקי של מילק אנד הני, ואחר כך, אחרי שהלכנו, הם עשו ערב התחיל הכיף אחרי שהלכתם. התחיל הכיף, כן. כיף בערבון מוגבל. אנחנו השתדלנו להשאיר להם בירות בצהריים. כן, זה בעיה שאנחנו מביאים בירה כתרומה, כי נשאר בסוף חצי מהכמות שהבאנו. בוא רגע נדייק את העניין הזה של הפלירטות של ביר השקמה עם ההיסטוריה המקומית. קודם כל הם משתמשים, הם עשו בירת חיטה, עם חיטה שהם מגדלים בעצמם, כרגע ניסיוני, אבל זה הולך לקרות. הם השתמשו, הם עשו בירה עם שמרים מקראים, שמרים עתיקים שנמצאו על חרסים והצליחו, יש שם את הטכנולוגיה. כל האזור הזה של אשקלון, יש שם, יש שם מבצעים. הטכנולוגיה קיימת, לקחת איזה שמר שהתייבש לפני 2000 שנה ולהמשיך לעשות ממנו בירה, זאת אומרת עשו גם ממנו בירה. אגב, פרויקט בהשראה של מה שעשו בקרסברג עם בקבוקי בירה שמצאו באיזה קיר של המבשלה בזה, הייתי שם לפני כמה שנים בהשקה של זה, היה מרגש. זאת אומרת, כן, הפלירטות הזה יש לו כאילו בסיס במציאות. יש תוכן מעבר לתמיכה חומרית בפרויקט. הקשר שלהם למקום הוא אמיתי ומדויק. יפה. החלטנו לקרוא לזה פרויקט חבל השקמה, ומקווים לשקם אנחנו לפחות בפריזמה הקטנה שלנו את הפאבים. אז החצי צעד הראשון היה בערי, אחרי פסח אני מקווה ש... מצוין. רגע, אז מה קרה בבערי? הבאתם מקרר עם בירות? הבאנו מקרר, הבאנו בירות, הבאנו את אופר, הבאנו פיצוחים. הרבה פיצוחים, המון פיצוחים, כן, ניזמון, קנה את טיפטם, וכאילו. וכן, וזהו, והשאר יסופר בתולדות ישראל. מעולה, לחיי הפרויקט מקסים ויפה, ואם לא היית פה, הייתי מתקשר אליך ומקש אותך להתראיין. אז בתוכנית הבאה, אולי תראיינו אותי. והיינו מראיינים אותך. חברים, ועכשיו אחרי ששתינו יין ושתינו בירה, לא שתינו, לא דיברנו, לא שתינו כלום, רגע, אני יכול לתת פה איזה יין קטן לפני ש... קודם כל בוא נעשה אות מאולתר לתוכנית פסע מפסח. יכולתי נרתן איזה קטע מוזיקלי ואני בקולי הרדיופוני פסע מפסח תינתו של יאיר גן. איזה כיף, סוף סוף עושים כבוד. קודם כל השבוע הגיע לביתי אחד העינות עם השם הכי בד אס שיש ביקום, שזה קריניאן נחל תנינים, סדרת סינגל ויניארד של יקבי קרמל. אם אנחנו מדברים על, דיברנו קודם עם אסף מפסח ויטקין,
נחל תנינים נראה לי נמצא קצת צפונה מנחל. אסף, הוא לא דיבר כל כך זה, אבל הוא אחד מאבות הקריניין בארץ. אבות הקריניין בארץ. עכשיו, מעבר לזה שזה שם, כאילו, לך תשים על השולחן בקבוק, שראים לו עם השם תנינים. זה מעולה בעיניי, זה כאילו פותח. למה? תנינים מוזכרים בהגדה של פסח. בוודאי, מה, זה מצרים וזה. אז גם כולם מחוצות לקוס. בקיצור, קריניין שגדל כמו שגידלו פעם באדמה בוצית, עם מלא מלא מים ועם איזה מין מה שנקרא העמק הזה של פעם, של הזה, עם כל התכונות של קריניאן שאנחנו אוהבים. לפני יין שהביאו את האגרונומים לאחר. היא לא שעוד שהצרפתים שמו. כן. יין גם גדול וגם לא מכביד, תענוג. וואלה, קריניאן נחל תנינים של? של קרמל, סדרת סינגל ויניארד, הקרמים, okay. קרם יחיד באזור שם בתוך הביצה. יין נוסף שבא לי לדבר עליו, שהוא חלק מחבילה שהיום במקרה העליתי את מה שנקרא לכתבת מארזי החג בערוץ שלנו בוואלה, בחור בשם בועז אדם מזרחי. אתם מכירים אותו? לא. הוא כן. היה, כן, הוא אני היה, לא מכיר. הוא היה יינן בקברי גליל כן, איזושהי כן, תקופה, כן, כן, בטע, בוא, והוא אוקיי. יצא רגע מהמשחק, והוא היום עושה, יש לו פרויקט שלו, שנקרא ליברו, שזה חופשי או חופש כן. באיטלקית, והוא בעצם עושה על בסיס גרנש, יינות יוצאים מהכלל, יצא לי איתו אחד באירוע של, של התדר והבסטה, במסיבת יין הזאת שהם עשו, יינות, גרנשים מצוינים, הוא היום, היין שלו נמצא בתוך חבילה, יחד עם מה שנקרא מראה גולן, שמייצרים כל מיני בשר להכנה בבית, זה בא בחבילות כאלה, אתה יכול להזמין חבילה שיש בה כמה נתחי בשר, בקבוק או שניים יין, קוויאר שהוא מיוצר על ידי חברת הייטק גלילית בגליל או ברמת הגולן. נכון, קמהין זה ברמת הגולן, הקוויאר בגליל. עכשיו, היות ואת הבשר ואת הקוויאר לא יצא לי לטעום, אני חייב להגיד שהחבילה הזאת לפחות לטעמי שווה רק בגלל היין. יפה מאוד. ליברו של בועז אדם. זה כיף שבועז יצאתם לפינתו של יאיר גת, פסע מפסע. זה ממש עוד דקה. ועכשיו לעוד פינה שיש לנו, שמי שהשיקה אותה הייתה שיר הגרנות בשתי התוכניות הראשונות שלנו כאן ב-103. אבל שירה, כמו שגילינו למאזינים בשבוע שעבר, טסה כל כך רחוק, עד שאין לנו יכולת לשוחח איתה בשעות ההקלטה בגלל הפרשי השעות. ועד שהיא תשוב אלינו אחרי חג הפסח, אין לנו ברירה אלא לשמור על הגחלת ולנסות להתאים בין שיר לדרינק. אז הדרינק יציג מערכותינו. אז כמובן שעשינו את זה הרבה פחות טוב משירה. ברור. פייה זו פייה, בכל זאת. טוב שלא נתנו לנו להילחם באנטישמיות. תלוי מאיזה צד. אבל אנחנו, הדרינק שאני חשבתי עליו, פשוט נתקלתי בו גם בתערוכה שהייתי בפרוויין בגרמניה, וגם זה רום בעצם שהוא מיובל לארץ. א', כי הוא קשר לפסח. רום זה משהו שאנחנו בעצם פסע מפסח, כמו שאמרנו. מופק מקנה סוכר, ועל כן אין בעיה. הרבה פעמים ישראלים יכולים לאכול מצה עם שרימפס, אבל את הדרינק, הם לא ישתו וויסקי או בירה, ואני חושב כן, כי זה חמץ. בדיוק, מחירות הארק, הברנדי, הקוניאק וטקילה, וכן, ובעיקר משקעות האניס, בעיקר מאוד פופולריים. הרבה האניס, גם המזג אוויר הזה, אבל אני חושב שרום זה פתרון מדהים גם לילה לסדר, ואני מבדיל בין הרום עם מה שנקרא וודקה שכתוב עליה רום, כמו המותגים הגדולים שבעצם מייצרים ממולסה ומזקקים את זה עד כדי, אם תעשה טעימה עיוורת בין איזה בקרדי לצורך העניין לסמירנוף, אני לא בטוח שתשים לב, אולי טיפונת בריח. אני מספיק זקן בשביל לזכור שהיה פעם, היו בקבוקים שהיה כתוב עליהם רום אימיטיישן. בטח, של סגל, כן. זה מראש, כאילו. מראש הצהירו על כך. הציפיות שלך, הציפיות שלך גבוהות. הם בנו, פשוט ישראלים לא ידעו, אז הגנית כל כך טוב, היו בטוחים שזה מותג, נחשב עם מיטיישן. זה היה בעצם כהל עם תמציות, אבל כשאנחנו מדברים על רום, אז יש את הרום התעשייתי שמזוקק בזיקוק רציף ממולסה בדרך כלל, מהבי פרודקט של ייצור סוכר, ויש את הרום אגריקול. הרום אגריקול הוא בעצם הרום הסגנון היותר קריבי צרפתי, שאנחנו מדברים על ממש מהמיץ קנה סוכר, אם אתם זוכרים שאני ילדים היה אפשר לקנות בזה. בפיצוציות של פעם עוד לפני שקראו להם קיוסק. על הקרח, והיית זה, והסוף שלו היה מין חמצמץ כזה, אחרי שהיית מוצץ ממנו את הסוכר, לוקחים את המיץ הזה ובעצם מציסים אותו כמו שצריך, הרבה פעמים זה ציסה ספונטנית, אל תשכחו שהמקומות האלה הם חמים. חמים ומלא סוכר, מה כבר יכול לקרות?
וזיקוק שהוא זיקוק שיותר דומה לזיקוק דודי, כמו של ברנדי או של וויסקי, וזה נקרא רום אגריקול, ואתה מרגיש שם את הטעמים שהם טעמים אחרים. עכשיו, זה גם יכול להתיישן, אחרי זה עושים איזה 3 שנים, 4 שנים וכאלה, ואני מאוד אוהב את הרומים הלבנים, כי אתה מרגיש בכלל, במשקעות לבנים, אתה הרבה פעמים מרגיש איך החומר גלם והזיקוק פשוט טוב, ולא צריך לחסות את זה ברוטב. פחות טעמי חבית, כן. כן. אז איך קוראים לרום ש... סנט ג'יימס, הוא ממרטיניק. ממרטיניק, מאי שעדיין שייך לצרפתים לדעתי. כן, אי שנקרא מרטיניק, כן. בדיוק, ויש רום שנקרא האימפריאל בלנק, הלבן האימפריאלי, ב-40%, 42%, עולה משהו כמו 90 ומשהו, 100 שקלים. לא נורא. לא, לא, ממש לא. זה דרינק. פשוט כיף עם קרח, או לעשות ממנו מוחית, או אפילו סתם עם טוניק וכזה דבר. זה יכול לעבוד גם עד שכל האורחים מציקים, וזה גם יכול לתפוס, לתת קצת מקום לפני הכבד קצוץ וכל הסיפור הזה. או בשביל לסדר את הבטן עם כל הצילוב הישן והטוב של רובי. סתם אני צוחק, אתה אומר את זה לא נבזבז על קולה. יש לו משהו אדמתי כזה לרובים האלה, בגלל זה הם... עזוב את הקולה, כאילו... להגיד דווקא משהו בשבחי הרומים המיושנים, שקודם כל מדובר במוצר שהוא יחסית הוא הכי זול מבין כל המשקאות המיושנים, הסיבה מאוד פשוטה שהחומר גלם, בוא נה, זה סוכר, לא צריך להלטיט את זה, לא צריך להציס את זה, לא צריך לשחות את זה, לא צריך לעשות יותר מדי תהליכים, זה שם מה שנקרא זמין. זה יושב בכל מיני חורים, שעד שזה מגיע לעולם המערבי, זה שוכב מי יודע כמה שנים. התיישנות מהירה בגלל החום. וחם שם. עכשיו, בגדול רומים מיושנים תמיד נותנים, לצורך העניין, אם אתה עושה מוחיטו, אחד המוחיטו עם שני איך אוהב, אתה עושה מוחיטו על רום לבן, זרוק פנימה, נגיד חצי רום לבן, חצי רום מיושן. יש אגב, לפייר פארן, יש רום עם אננסים צלויים, אתם זוכרים את המותג הזה? כן, כן, כן. שדי נעלם וחבל, קודם כל הרום הלבן שלו הוא אננס, יש לו קוניאק נהדר, כן. וגם הקוניאק פלנטיישן. פלנטיישן, כן, זה המותג שלהם. פלנטיישן, המותג רום שלהם. עכשיו יש להם רום שמושרים בו אננסים צלויים, זה עושה גם למוחיטוים, גם למייטאי, זה כאילו מעיף להם את הצורה, עושה את זה טעים ומורכב וכיף. ויש את הרום הגואטמלי הזה, איך הוא נקרא? יש לא מעט, יש לדעתי לא דיקטטור, אבל... דיקטדור. אבל אם אני חוזר רגע לסנט ג'יימס, יש שם באמת גם מיושנים, גם יותר צעירים, יש אחד שהוא ב-55% אלכוהול, אם מישהו רוצה קצת לגמור את הסף עוד לפני שמתחילים את זה. שלא יצטרכו לריף ומחזיר אותה הביתה. אז אם זה קשר ואם זה רום, החלטנו להביא לך... דרך להימנע ממחלקות משפטיות. זהו, אבל איפה השיר? תגידו לי, מה? אוכלים את הראש? יש פה רום של פיראטים אמיתיים. וזה קשר. אז כשחוטינר עלה עם הרעיון, אמרתי לי, רום זה משקה שמזוהה עם פיראטים, שודדי ים. קריבים. ובקבוק של רום, יו-הו-הו, כבאמר השיר. ג'וני דאפ של הרדיו, קבלו אותו בבקשה. ואם הוא קשר, אז מה יותר מתחבר מאשר יהודים או יידיש? היידיש פיראטה, בוא נשמע את השיר. אוי ובוי. ליסטופת וולי, מיליטה ואת פולי עם כל הארכותינו ימלל איזה חבריה את יידיש אמירה את שעיר בפותם בישראל איזה חבריה את יידיש אמירה את שעיר בפותם בישראל אל המסע יצאנו את המצפן כיוונו שנפליג ישר אל ארץ גוש ואל תרשיש אינו את הפקלח, פסוליאס וגם קרפלח. פק של צ'ול, פק של פורשט, חווית גפילטה פיש. אם יליסטות הכולים, מיליטה והטולים, כל האחותינו ימלל. איזה חבריה, אתם יידיש אמירה, אתם שעיר בפותם או בישראל. איזה חבריה, אתם יידיש אמירה, אתם שעיר בפותם או בישראל. אל הבלתי, אני לים נפלתי וצעקתי שמה ישראל ועץ מרגבן מבנקים קראתי, אך איש מן הפיראטים לא קפץ והצילי רק דובר לבד הרב חובל רב דהליה, נתן לו אז מדליה וכולם אמרו אתה הוא שמשן הגיבור נדוב ברמבר
אשר תחפנים מאח ים בא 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 ים בא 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 ים בא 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 ים בא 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 בנפולי היינו ושיקסה שם ראינו אלוהים ניסה אותנו איזה ניסיון שיטה ידרם אחרה כאלה מדרם וגם זלמן שתפס אותי בצברון הגענו למסינה משם לפלסטינה ונרד ביפו לסייר בסקרנות משם כבר לא יצאנו כיסו שם את כולנו ועשו אותנו מקלת הרבנות ים בבא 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 ים בבא בום ים בבא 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 ים בבא בום ים בבא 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 ים בבא בום מדיאל יסחוק את פולין מליטה ואת פולין כל העם כולנו ימלל איזה חבריה את מידי שפירה את משאיר בקודם בישראל ים בום בום בו ים בום בום טוב, אז שמענו, קודם כל נגיד שזאת להקת חיל הים בשנים המיתולוגיות שלה, גם של הלהקות הצבאיות וגם של להקת חיל הים, כל מיני שמות, גדי יגיל, שלמה ארצי כמובן, מעל כולם, כן, הייתי שפיראטן שאני חייב להגיד ש... מאותו אלבום של שוטי ספינתי, אתה חושב? זה עד כדי כך ידיעתי בלהקות צבאיות אינה משגת. אגב, יש שם תפקיד קלידים שאני כאילו הייתי שמח לאמץ, לסמפל ושמישהו יעשה עם זה משהו ב... כן, נכון. הקטנים האלה. אבל אני חייב להגיד שזה מזכיר לי, דיברנו, היה לי חבר לשתייה בשם המדרך, פרופסור לעיצוב בבצלאל, ואיש חיל הים, קצין מכונות נדמה לי בסטיל או משהו כזה, בעברו. רב חובל. רב חובל, כן, שזה היה שיר שהוא מאוד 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 אהב, לצערי, לפני כ-10 שנים הוא בנסיבות... שעד היום אף אחד מאיתנו לא מבין, פשוט מת בגיל 49. זה היה השנה הזאת שחיסלת את כולם. כן, זה היה השנה שכל מי שבית... בוא נעשה אחת לזכרו. כן, לזכרו של המדרך, חבר יקר. אבל תראו, זה השלב בתוכנית שאנחנו מדברים בדרך כלל עם ליאון אלקלעי, השף והחבר שלנו. אבל ליאון עושה באיטליה, מה שנקרא. מה הוא עושה באיטליה? זהו, שאנחנו לא יודעים מה הוא עושה באיטליה. אנחנו יודעים מה הוא לא עושה באיטליה, הוא לא עונה לנו. הוא לא מדבר איתנו בטלפון. זה מה שהוא לא עושה באיטליה. כן, וגם חוץ מזה, באיטליה הכל פסטה, ופסטה זה לא קשר לפסח וזה. אז יש לך המלצה? מה זה? מה לבשל? תראה, בצוק העיתים אני יכול לתת את המתכון הקלאסי לכבד קצוץ שאני בבקשה, תן מתכון קלאסי לכבד קצוץ, זה נהדר. מה שנקרא מדי חג. הרעיון הוא פשוט ובגדול, שנקרא לפי העין ולפי ה... בלי כמויות מדויקות. בלי כמויות מדויקות. כדרכה של יהדות אשכנז. תאלתרו. קודם כל, אני לוקח משהו כמו בערך קילו, שמחולק לשניים. חצי כבד עוף וחצי כבד טלה. אוקיי, וואו, זה קונספט מעניין. עכשיו, אני מסתכל על המסה בדרך כלל, ובאופן משווה בבצל, וביצים קשות. אוקיי. את הבצל אני נותן לו להתקרמל דקה לפני שהוא ממש מתקרמל, שהוא לפני שהוא ממש מתוק. אוקיי, שהוא מזהיב כבר, שהוא ואפילו טיפה משחים, שהוא מזהיב, אבל שהוא מתחיל לא... להשחים בקצוות, כן. אבל לא צריך להגזים שלא יהיה יותר מדי מתוק כל אוקיי. העסק. מבשל את הביצים כמובן, כמובן. על קילו הולך משהו כמו 8 או 10 ביצים, לא צריך להיבעל, זה הכל בסוף נבלע לתוך הזה, ונותן לכל הגשפט הזה להתקרר. Okay. אפילו כמה שעות, נותן לבצל ולביצים להתקרר, להתחמצן, להירגע, הכל בסדר. כן, לא לעבוד איתם בטמפרטורה של משהו. לא לעבוד חם. כאשר הן מתקררות, אני לוקח את הכבדים, חותך אותם לקוביות, איך שלא אומר, ולהגיד, בערך בגודל של סנטימטר, קצת יותר, 2 סנטימטר, 3. אוקיי. נותן להם טיגון, כאילו, במחוות.
ובדרך כלל בווריאציות לפני הסוף נותן על הסוף איזה חצי כוס קוניאק על הזה, חצי כוס סוויסה. אוקיי, אבל תיגון לא well done, תיגון ששומר אותה מבפנים. עד שמה שנקרא משכימים, זה שוב פעם, זה תלוי איך המשפחה שלכם מתייחסת לבשר שהוא לא סופר well done, יש כאלה שמעדיפים את זה אפור קסק, ויש כאלה שמעדיפים את זה לכיוון הפתה. בדיוק, בדיוק. אז זה נורא תלוי בגדול כל האפשרויות לגיטימיות, הכל טעים, הכל כיף. שם על הכל איזשהו אלכוהול בריכוז גבוה, מדליק אותו, וגם נותן לו קצת להתקרמל, נותן עוד טיפה למתיקות, נותן גם לכל העסק הזה להתקרר בשבילו לעבוד חם. אוקיי. שופך את כל העניינים האלה ביחד לתוך הסיר של הכבדים שלא התקרר עד הסוף, וזורק פנימה משהו כמו חצי חבילה חמאה, סליחה, או יש גם את החמאה... מי ששומר על כשרות ולא רוצה להרבה בשר עם חלב, יכול את יש גם את החמאה, המחמאה הזאת בדיוק, שזה שזה מרגרינה בטעם חמאה. שזה קצת פחות טעים, אבל זה עדיין עוזר למרקם, זה עדיין מייצר את המרקם, נותן את עד שהמחמאה או החמאה נמסה לחלוטין, נותן איזה נוח בחרר את זה עוד פעם, ואז עם סכין מספיק חדה, על קרש מטבח, מקצקץ כמו שעושים סוויצ'ה לצורך העניין. כמו שעושים סוויצ'ה, כמו שעושים מלא דברים, כלומר, זה יותר כיף מאשר ברגע שאתה עושה את זה בבלנדר, זה באמת נהיה פתה, זה נהיה מחית כזאת. אני מועך את זה עם זה של הפירה. גם אופציה, גם אופציה. אני עומד עם הסכין, זה גם כאילו סוג של כיף, סוג של תרפיה, נותן בזה. נותן לו, מה שנקרא, מכניס אותו לקערה, שם אותו במקרר, ערב אחד מוציא אותו החוצה, קצת בצל קצוץ מלמעלה, בצל לבן קצוץ בזה. קצת מלח, פלפל, שכחתי להגיד קודם, אבל כן, גם מלח, פלפל, לפי הטעם. גם בתיגונים ובבישולים, לפי הטעם, זה בדרך כלל אומר הרבה, אם אתה רוצה שיהיה לפלפל טעם, אתה צריך לזרוק כאילו שתי כפות פנימה. לא, גם נגיד, נגיד את המובן מאליו, ואם זאת נשכח לעתים קרובות, מלח ופלפל אפשר תמיד להוסיף, אי אפשר להוציא. אז לשים, כן. לשים במקרר, ואחר כך לתקן. לתקן, כן. אני שם מלא, כי אני אוהב, אני אומר, אם כבר שמתי פלפל, אני רוצה שיהיה לי טעם. פוגרום זה פוגרום. אני רוצה שיהיה לי טעם של פלפל, אני לא רוצה שהוא יהיה קצת טיפה לבזה. כן, גם כבד וביצים קשות, זה שני חומרי גלב ובצל, כן. שבולעים פלפל שחור באהבה גדולה. ושותים אותו כמו שמן. וקצת, אתה יודע, מלפפון חמוץ כזה מלמעלה, כמה פרוסות זה בשביל הנוי. לא, גם שלא יהיה יותר מדי כבד, ושיזכיר לנו בתי מלון משנות ה-80, מה אכפת לנו. נכון, נכון. שהיו מסעת נפשנו. אצלנו, בתפוצה שלי ושל ליאון, אז ביום של אחרי, לא עושים מצברה, אלא עושים בורמוליקוס, שזה אותו דבר. זה נשמע הרבה יותר טעים. נכון? כן. אז יש את הגרסה, זאת אומרת, זה בעצם מצה ברה בכדורים. אתה עושה את המסה של ביצה, אתה מרטיב מצה, ביצה על מצה אחת, מערבב את כל הסיפור, מלח פלפל. או שאתה עושה את זה בלי מלח פלפל, ומתגן על שמן טיפה יותר עמוק, שמגיע לחצי כדור כזה, אוכל את זה עם סוכר. או שמים בתוך את אותה מסה, בצל ירוק קצוץ, וקצת פטה טובה, גבינה בולגרית, מה ש... אתה יודע איך אומרים בבולגרית, גבינה בולגרית? גבינה. גבינה, כן. סירנה, קוראים לזה בבולגרית, וברגע שאתה עושה את זה, זה טיפה לנמס שם, וזה חתיכת ביס מגניב, מלוח וזה, עם הרבה, שוב, פלפל שחור, אז זה הזה של הבוקר. וחוץ מזה, יש עוד מלא דרינקים שאפשר לעשות, אמרנו, אנחנו כל הפסע מפסח הזה עם היין, הרי בסופו של דבר... מתי זה נגמר? רגע, יש לנו תוכנית לפני פסח? או שזה, אין לנו תוכנית. לא, פסח זה כן? אתמול. אוטוטו, כן. אפשר, אומרת מיכל. כן? מיכל אומרת שאפשר. אם אפשר, אז נעשה. אז אני אשמור, אני משנה. גם את לשתף את המתכונים שלי לפסח. אבל אני אחכה איתם. ילדים מבשלים עם קיפל. בקיצור, תאכל אבק ליאון, אנחנו יש לנו פה עבודה לעשות. כן. יפה מאוד, חברים, אז לא תאמינו, אבל הגענו לסוף השעה שלנו. זהו. כן, כן, לא ניפרד. לפני שנאמר לכם, תודה רבה קודם כל לכם שהאזנתם. ובית לכם, חבריי פה באולפן, טל חוטינר ויאיר גת. תודה לך. נגיד תודה רבה למיכל קדוש שהפיקה את השעה הזאת, ולסתיו קורנס שהיה לביצוע הטכני. ושניהם עדיין סובלים אותנו. אנחנו סנדרינק, וחג שמח. חג שמח.